עירית רוצה שתבינו מה קורה פה? עירית מכינה קציצות, וכרגע החליטה שהצורה הכי טובה לטפל בבצל זה לשים כפפות בזמן שהבנות שלה בסלון ולגרד בצל. תראו, אל תצחיק אותי, אני צריכה לעשות את המצלמה ישר. וואי, זה כאילו כשאתה שם את העיניים, אתה כאילו לוקד את החריפות בתוך העין. זה נראה לי מספיק, נכון? לא, עד הסוף, תראו. תודה. אוי, לא הספקתי את זה לב בחלק הטוב. תודה. ועכשיו נפלט פלפלים בשיניים? וואי, כל העיניים. צ'ופי, אני נראית עכשיו דומים ומכוערת. לא בשבילך וגם מכוערת. הייתי אמורה לגרד את זה על העבד? כן. אנחנו לא בוחרים. מה? מה, גרדתי עליו. תגידי ביי ביי. ביי. לא, תגידי ביי ביי יפה. ביי. נו, לבכות.